שטיחמוס, נחמן, הרבה אנשים בכלל לא מכירים את הדבר הזה. כולם עברו לפלס לייזר בעידן המודרני כמו שלנו, החבר'ה הצעירים. פעם היו משתמשים רק בדבר הזה, אין כמו הדבר הזה הכי מדויק בעולם. נחמן, יש לנו פה שתי פלסים, אחד מהם מזייף בסנטים בכל 3 מטר. עכשיו בוא תראה איך אני בודק איזה פלס מהם מזייף ובלי להשמיץ שום חברה, כן? אני עובד עם שתי החברות האלה, שתיהן מצוינות. בוא תראה איך אני בודק את זה. יש לנו פה את הפס התחתון של הלייזר, ויש לנו פה את הפס העליון של הלייזר הזה. המרחק ביניהם הוא 8 סנטימטר. בוא תראה את זה על הקיר. כמו שאתה רואה, שמתי פה את הזוויתן מפה לפה, אנחנו ב7.1. יש לנו פה סטייה של סנטים או 9 מילימטר, זה הסטייה, אבל בוא תראה איך אני בודק את זה עכשיו. זה השטיחמוס, אתה יכול להראות להם פה את הגובה של המים, אני מסמן פה את הגובה של המים. כרגע זה פלס מבחינת הלייזר שנמצא שם. עכשיו אנחנו נבדוק את העליון. אני על העליון. אתה על העליון? כן. אתה יכול להראות להם פה את הבועה, היא נמצאת בדיוק על הקו. בסדר? הפלס הזה תקין, העליון, והתחתון מזייף. הוא יצא מהאתר שלנו. אז זה הפלס שיש לו סטייה, וזה הפלס המדויק, זה יצא מהאתר שלנו. בסדר? זה של חברת קרפו, לא שחי...